אל תיגע באוטו, אל תיגע באוטו. אל תיגע באוטו. כשבני ברק תהיה שלך אני אסע. סע. הנה הוא סוגר. הכל בסדר, אבא לי, הכל בסדר, רק שלא יגע, אני לא יודע, מה אמיץ, אני לא יודע. אני לא עושה שום דבר, הכל טוב. אני לא מפעיל אף אחד. אין בעיה, אין בעיה. צלם, צלם, צלם. צלם, צלם, צלם. צלם, בוודאי, גם עוד. צלם, אין שום בעיה, לא. חייתם עם חיוך, עם חיוך. זהו, סגרת? לא. יפה מאוד. עד הסוף. תצלם עוד, תצלם! תצלם, תצלם, גם אותי. תצלם, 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 תצל